שקט, חדשות שגרתיות, מזג אוויר יפה. לא מתחיל בוקר בלי כוס קפה, קש לקפה עם חבר. ברקע מתנגן פלוס בפסנתר, ניחוח קריאה באוויר. שותים קפה, שותים. שלום חברים וחברות, שלום צופים יקרים, כאן חיים רוטר איתכם ובשבילכם. ברוכים הצופים בתוכנית האירוח שלי, תקשורת על כוס קפה, למרות שאין קפה, אין דבר. ואני שמח לארח כאן לצידי את יעקב מילשטיין, סמנכ"ל חברת מיליון כיסאות. קודם כל, אני נתפסתי בכותרת הזאת של חברת מיליון כיסאות, מה זה אומר? חברת מיליון כיסאות זה חברה שעוסקת בתחום של ציוד משרדי, והקור ביזנס שלה הוא כיסאות. אז המיליון זה להראות את הגודל. אנחנו בהחלט מובילים את השוק בתחום הזה שלנו. יפה, בישראל. יפה. טוב, בעצם אני יודע ש... זה לא העיסוק היחיד שלך, נכון? ויש לך עוד עיסוקים, ואתה גם מהנדס, ובכיר אפילו. אז בוא ספר לנו קצת קודם כל על העיסוקים בכלל, ואחר כך אנחנו ניכנס לפרטים יותר בתחום ספציפי. אני מהנדס תעשייה וניהול. היום אני עוסק ב... אני סמנכ"ל של חברת מיליון כיסאות. בין היתר אני גם מורה פרטי במתמטיקה, בעיקר גם בפיזיקה, לתלמידי תיכון. ותחום נוסף שאני למעשה נחשפתי אליו לפני כשנתיים, אני שותף עסקי במיזם של ציוד רפואי מתקדם, לתחום של טיפול, למעשה אבחון וטיפול במחלות סרטן. בוא ספר לנו באמת, כי זה בעצם עיקר השיחה שלנו על הנושא, מה זה אומר מכשור מיוחד בתחום גילוי מחלות הסרטן וכו'. קצת על הנושא הזה תרחיב, ואחר כך אנחנו נדבר גם איך זה התחיל ומאיפה זה בא. למעשה זו חברה שהיא חברה אוסטרלית, שהמפתחים העיקריים שלהם כמובן יהודים. הם עוסקים בפעילות של גילוי וטיפול במחלות סרטן בעזרת מכשיר שיודע לקחת למעשה את אותם תאים שיש בגוף, לבדוק אותם לפני, להשוות אותם אחרי כן, אחרי תקופה של שבוע, שבועיים, לבדוק למעשה את אותם תאים ולמעשה לבחון את הגודל שלהם ביחס למה שהם היו לפני כן. היה וזה מתגלה שמשהו שהוא גדל, אז אנחנו מתחילים למעשה, יש חשש לכך שאותו תא הוא תא סרטני, ואז למעשה יש עוד מספר בדיקות שאנחנו מבצעים, ואז נוכל להתחיל בסדרה של טיפולים שהם מאוד מאוד ייחודיים למכשיר הזה, שהם ללא חדירות, ללא כאבים, טיפולים שאנחנו יודעים שהם עוזרים ומטפלים ולמעשה מחסלים את הסרטן שיש לאדם בגוף. כלומר, זה כבר פעיל? זה כבר... זה עבר כבר סדרה של בדיקות של ה-FDA, גם כן, האמריקאי, הרשות, גם אוסטרלי, הרשות האמריקאית, כן. כן. כבר יש מספר מטופלים שעברו את הבדיקות האלו, גם את הבדיקות וגם את הטיפול, ואנחנו גם יודעים שהם יצאו ממחלת הסרטן לגמרי. אבל מה שחשוב זה שתוך כדי פיתוח של כל מוצר, מתגלים דברים חדשים. ומה גיליתם? וגילינו למעשה שבעזרת בדיקת דם, שכל אחד מאיתנו יכול לעשות אותה, בכל קופות החולים, אפשר
לבוא ולקבוע מה הם יהיו המחלות העתידיות, גם בטווח הקצר וגם בטווח הארוך, של אותו אדם. כלומר, גם לא בתחום הסרטן. גם לא בתחום הסרטן. עד כדי כך. כלומר, בעצם אתה אומר, זה חיזוי של... נכון. זה איזושהי סוג של פריצת דרך בתחום של, בתחום הרפואי, המניעתי, שבזאת... כי אם אנחנו יודעים מה בעצם עתיד לקרות, אנחנו יכולים, איך אומרים, תרופה למכה, מה שנקרא. נכון. קודם כל, איך התחיל כל העיסוק שלך בנושא? אני התחלתי למעשה לפני 7 שנים אשתי חלתה בסרטן. בוא נראה תמונה. כן, תכף נראה. אנחנו רואים כאן משפחה בעצם שמחה. כן, עבדתי קשה כדי שתהיה שמחה. לפני 7 שנים היא חלתה בסרטן, למעשה שהתגלה בחודש 5 להיריון. בחודש 7 כמובן ילדה מוקדם מהרגיל כי בגלל מחלת הסרטן, ולמעשה הקטן שראינו שם זה הוא כבר גדול, הוא כבר היום הוא בן 7, ואני למעשה גידלתי את 3 הילדים האלו. כלומר היא נפטרה בעצם. היא נפטרה לצערי, ואני גידלתי את 3 הילדים, למעשה את אילי הקטן מגיל 0. בוא וגם... נראה עוד, כן, נראה את המשפחה שלך. כלומר, פה אנחנו רואים אותך בעצם. עם אילי, עם אילי שנולד. כן, ותכף נראה גם כשהם כבר גדולים הילדים, נכון? הגדולים יותר. בוא נראה כן. עוד תמונה. יש לנו, נכון? כן. זה למעשה איזשהו טקס שאנחנו עושים ליום, לרגל יום ההולדת של אשתי, של טלי. לגיל 39, שזה היה הגיל שהיא הייתה אמורה להיות בו, אנחנו כתבנו למעשה על כל הבלונים בקשה או ברכה, 39 בלונים, ושחררנו okay. אותם מהגינה שלנו. כן, okay, מה שנקרא לשמיים. כן. אוקיי, כן, אז בעצם לא בדרך סימפטית מה שנקרא. לא בדרך סימפטית, okay. אני למעשה בתקופה ההיא, נאלצתי לעבוד בכל מיני עבודות שאני אוכל להמשיך למעשה לתפקד בבית, גם כאבא וגם כאימא. ואחד העיסוקים שלי היו ייעוץ עסקי בתחום של לוגיסטיקה, ייצור ותפעול. אני בעיקר עבדתי עם חברה שנקראת סקסס, והיו עוד מספר חברות, גם בין היתר באופן פרטי. ותוך כדי עשייה למעשה בחור בשם יואל מירון, שהוא אחד היוזמים העיקריים. חברי וידידי, אפשר להגיד, בהחלט כן. למעשה מצא אותי דרך הפייסבוק, והציע לי למעשה להצטרף אליו, ולכן אני פה. אוקיי, בוא נראה רגע את המכשיר ואולי תסביר לנו דברים נוספים, כי זה בעצם עיקר השיח שלנו. המכשיר הזה, כמו שאנחנו רואים כאן, זה אב טיפוס או שהוא כבר קיים בצורה כזאת? זה מכשיר שהוא אב טיפוס. יש מכשיר מאוד מאוד זהה שנמצא כרגע באוסטרליה, שבעזרתו אנחנו עושים את הניסויים הקליניים ובין היתר מטפלים באוכלוסייה שכחלק מה... מדגם שאנחנו חייבים לטפל כחלק מהפיתוח. וזה ספציפי לגבי הנושא של גילוי וטיפול במחלות סרטן. מה חלקך בעצם בכל המכלול הזה של המכשור הרפואי המאוד מתקדם, ובאמת איך אומרים העתיד כבר כאן? אני למעשה שותף עסקי בחברה הזו. זו חברה אומנם אוסטרלית, אבל הם כמובן היו פה בישראל, ואני הסתובבתי איתם, ולמעשה גם למדתי את הנושא. הפגשתי אותם עם כל מיני אנשים פה בישראל, עם רואי חשבון, עם עורכי דין, ולמעשה אנחנו קיבלנו החלטה שאני יוביל את התחום הזה בישראל, ביוון, בקפריסין, חלק מארצות הברית וחלק מקנדה. אני חייב לציין שכרגע, היות והפיתוח הזה הוא כל כך ארוך,
גילינו עם המון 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 ביורוקרטיה ואישורים בוודאי. אבל תוך כדי זה היינו למעשה על הנושא הזה של הבדיקת דם המהפכנית, שבעזרתה אנחנו יכולים לעזור להמון המון אנשים להאריך את החיים ואת איכות החיים. האם כאן בארץ המוסדות הרפואיים מגלים עניין, או שכבר הבאתם לידיעתם שיש מכשור כזה? בוודאי שכן. אני באופן אישי עשיתי בדיקת דם פה בארץ. יש לי כרגע בנק של 100 כבר. 100 אנשים שכבר עשו את הבדיקת דם, ויש לנו למעשה, פתחנו עכשיו עוד קבוצה של 80 איש שיכולים למעשה לבוא ולקחת, לעשות את הבדיקת דם הזו, שהיא מאוד מאוד פשוטה, היא בדיקת דם רגילה לחלוטין, מוסרים את התוצאות אליי, אני מעביר את זה לאוסטרליה, שם למעשה בעזרת שיטה מאוד מאוד יחסית, שיטה פשוטה, היא מבוססת על סטטיסטיקה. אנחנו למעשה פונים, חוזרים לאותו אדם, אומרים לו, תשמע, אלו המחלות שאתה תפגוש, אלה דרכי הטיפול שכדאי לך כדי למנוע אותם, בהצלחה. כשאומרים, אתה תפגוש, זה גם בטווחי זמן? חלקם כן. אני באופן אישי קיבלתי גם טווחי זמן מדויקים. מה עליי לעשות כדי שזה לא יקרה? תראה, אני לא רוצה לפלוש לדברים כל כך אינטימיים, אבל אתה יכול לתת דוגמה, למשל, מה אצלך... בהחלט, בהחלט. מה התגלה שאולי עשוי להיות או עלול להיות? בהחלט. קודם כל, אני הייתי שמח להרחיב בקצרה לגבי השיטה. בבקשה. השיטה היא שיטה מאוד מאוד יחסית פשוטה. לוקחים, למעשה החברה רכשה בנק של המון המון בדיקות דם בארצות הברית, בקנדה, באוסטרליה, עוד בכל מיני מדינות כאלו ואחרות. כדי לעשות סטטיסטיקה. כדי למעשה, בוודאי. כן. כדי למעשה, בסופו של דבר, לקחת את אותה בדיקת דם ולבדוק אותה לאורך כל הנתונים שיש לנו, כדי למעשה לראות ולהבחן בצורה הכי מדויקת מה יקרה לאדם בהמשך. ספציפית לגביי, אני גילו לי שאני בעוד 6 שנים עלול לחלות, עלול לספוג התקף לב, דרגה 3, אלא אם כן אני ארד במשקל בדיוק 9 קילוגרם. מתי גילו לך? אני, את הנתונים אני קיבלתי שבוע שעבר. אתה יודע למה שאלתי? למה? כי רציתי לדעת כמה, מה עשית עם זה, אבל כיוון שזה עדיין רק, לא. רק עדיין שבוע לא. שעבר, אז רואים שעדיין עדיין לא עשית. לא. אני רוצה להגיד לך שגם אצלי, לא עם בדיקה כזאת, אבל בדיקות שאני עושה שנתיות, הרופא אמר, תוריד קצת מהדבר הזה. כן. וזה בהחלט, לקחתי את זה מאוד מאוד ברצינות, ואני הולך לעבוד על זה. ו... מה בעצם טווח הזמן לדעתך שהמכשור יהיה קיים בשוק הרפואי? לפי הערכות שלנו, אנחנו נפגשים דרך הסקייפ כמובן, אחת לשבוע, לפי הערכות כרגע, טווח זמן של שנה, המכשיר עצמו יהיה כבר מוכן לפעולה. זאת אומרת, מוכן לקלוט חולים, הוא מוכן לקלוט אנשים שרוצים לבדוק את עצמו. אחרי שקיבל את האישורים. בוודאי. יפה. בוודאי. משהו שאתה רוצה להוסיף מעצמך ולצופים שלנו בנושא או בכלל? אני לא כך יודע איך אנשים יוכלו להגיע אליי. האם יש לך אתר כלשהו? אני מעדיף שיפנו אליי או דרך הטלפון, או דרך האימייל, או דרך הפייסבוק, בכל הדרכים האלו. אז אני חושב שפייסבוק זה דבר הכי נפוץ, אז איך אני מוצא אותך, נניח, אם אני רוצה לפנות אליך? אפשר דרך יעקב מילשטיין בעברית. כן, יעקב מילשטיין, אוקיי. אפשר גם, יש עוד אתר של פייסבוק, יעקב ישראל מילשטיין, שזה השם המלא שלי. גם באנגלית? זה באנגלית. זה באנגלית. זה באנגלית. גם דרך שם ניתן לפנות אליי, ולמעשה הבדיקה הזאת זה סרגו של משהו כמו עד 10 ימים, ויש תוצאות. יפה.
אז בואו באמת נחשוב שהבדיקות ייתנו לנו דברים רק טובים. בהחלט. ואני מודה לך על שהגעת לכאן וסיפרת לנו על משהו שהוא קודם כל נותן תקווה. ומראה לנו שבאמת העתיד הוא כבר כאן. זה דברים שרק בדמיון אפשר לחשוב שהם קיימים, אבל הנה אנחנו מתקדמים. וזה גם יאריך את החיים שלנו. ואת האיכות שלהם. נכון. שזה הדבר החשוב ביותר. נכון, ואני שמח שאתה עוסק בתחום המקודש, הייתי אומר הזה. אז תודה רבה לך שהגעת לאולפן. יעקב מילשטיין, סמנכ"ל חברת מיליון כיסאות, וכמו ששמעתם, דיברנו על נושא חשוב בתחום המכשור הרפואי, ותודה לכם צופים יקרים על שצפיתם בתוכנית שלי, ואתם מוזמנים לצפות בתוכנית הבאה, כאן חיים רוטר, איתכם ובשבילכם מכל הלב. תודה.